שלום לכולם, היום אני מראה לכם לגו חדש, קוראים לו ג'אנוזיס טרופרס. אז בואו נתחיל באנשים, בחיילים כלומר. אז הנה הערב קלון, הנה יש לו ראש כזה, וכזה גם יורה. טוב, אחר כך אני אביא את זה. אז הנה, יש אותם שתיים עם אותו פרצוף. הנה, יש להם, לחיילים האלה יש להם ראש שונה, וגם ציורים על הגוף, נראה לי, לא על הרגליים, על הגב, כן, יש להם ציורים שונים על הגב. הנה. אז, וגם ראשים שונים. כמו שאתם רואים, הוא כזה רגוע, הוא כועס. רגע, הנה. עכשיו בוא ניגש לזה עצמו. הנה יש לו כזה רגליים ככה, יכולים לזוז, להתקפל, כל מיני. הנה יש פה ענקי כזה, עם 6 כדורים, אנטנה. עכשיו אני אושיב את האנשים, להראות איפה הם יושבים. הנה שמים את הרובים שלהם פה, ככה. אז הנה נהג, ויושב שם סתם ככה, או שאפשר כזה להראות, כאילו הוא יורה כזה מאחורה והוא יורה מקדימה, הנהג. אז אלה בתמונה שבקופסה הם 2 רצים ו2 על זה, אבל אני עשיתי שכולם ישורו בצדדים, 2 בצדדים עוד. הנה ככה. הנה כזה ככה בצדדים, שהוא ככה נכנסים כל 4. עכשיו אני אראה לכם איך זה יורה. ככה יותר טוב. הנה. לא. קיצר ככה. די מהר, אבל מהר מאוד יורה. אז מה אני יכול להגיד על הלגו הזה? הלגו טוב ולא כל כך יקר, אבל מה שהכי אהבתי פה זה החיילים, בגלל שהם קלונס, זה כאילו עשו אותם, וכולם אותו פרצוף, אבל עדיין לא הבנתי למה עשו את זה ל-First Order, מה שהראיתי בסרטון הקודם. אז להתראות, נתראה בסרטון הבא.